על איזה דבר שאתה רוצה, קצת יהיה לך קשה להתפלל בתשובה, קצת רוצה קדושה, קשה לי. עכשיו בא לך המלך ואומר לך, תראה כמה אתה סובל, יא רב. אז בן אדם מחפש מפלטים, השם ישמור ויציל. אומר רבי נתן, שימו לב, ולזאת הבחינה להביא כל העולם לקרוא כולם בשם השם, אי אפשר לזכות כי על ידי תיקון הברית. תיקון הברית. וכשהוא רואה אדם שבאים על מחשבתו הרהורי זנות ומשבר תאוותו ומסיח דעתו מהם, זה עיקר תשובתו. אתה רוצה לתקן את הברית? אין דבר כזה בלי הרהורים רעים. אין דבר כזה, אחי. הפוך על הפוך. למה? מה זה ברית? ברית זה שלום. כשאני רוצה לקבל תיקון הברית, אני רוצה שיהיה לי שלום. עכשיו, מה אתה חייב לעבור? מרירות. מה המרירות? שימו לב, בעין ודעל. מאיפה האפרוח יוצא לו הנפש? איך שנכנס. אתה רוצה להחזיר, רוצה לעשות שלום, להחזיר את כל מה שזרקתי. אבל אם אני צריך להעביר עליך את מה שצריך לעבור, שמה שזרקת, אתה תמות באמצע מהמרירות. השם זורק הכל בשביל קצת, אבל תתקל מאיפה שנכנס הרוח ושם תוציא אותה. אני אכניס לך הרהורים כאלה, ויהיה לך בלבולים כאלה, ועל זה שאתה תילחם ותתמרמר מהמרירות של הבלבולים, זה תיקון הברית. ומסיח דעתו מהם, וזה עיקר תשובתו ותיקונו על פגם הברית, שפגם מקודם, כל אחד כפי עניינו. יש שיעורים כאלה, אהובי, אתה תראה שיעורים מצטדיונים, כאילו אין להם ירידות בחיים, כלום, אחי. אין ירידות. רק עליות, ואין תורת יוסף, אחי. כל דמיונות, למה אין דעת הצדיק האמת, שלא מגלים לבן אדם לעשות להם שלום בכלל בנפש. שימו לב. וזהו עיקר תשובתו ותיקונו הפגם הברית, שפגם מקודם כל אחד כפי עניינו, כי זה בחינת תשובת המשכן ממש. על כן אומר רבנו, על ליפול בדעתו, כשרואה שמתגברים עליו הרהורים רעים ומגונים מאוד. אומר רבי נחמן, תיזהר להיות עצוב, יש שכל. למה? כי עכשיו אתה מתקן. המרירות הזאת שבן אדם רוצה אותי כאשר באמת ובא עליו הרהורים לא טובים, זה הכי צער שיש בעולם, אחי. הוא לא יכול לסבול את עצמו. אומר רבנו, נשמה טהורה, המרירות הזאת תקבל אותה, תקבל את הביזיון באהבה, אחי. פה עכשיו אתה מקבל רפואות מהשם. עכשיו אתה מקבל שלום. שימו לב. כי אדרבה, זה דייקה תיקונו ותשובתו. כי דייקה על ידי זה שבאים עליו אלו ההרהורים והוא מתגבר עליהם, על ידי זה דייקה הוא עיקר תיקונו ותשובתו, ובזה הוא מוציא ניצוצי הקדושה שנפלו על ידי פגם הברית, ואזי זוכה לתיקון הברית וזוכה זקן החוכמה והכל. אומר רבנו שעל ידי שאדם סובל את המרירות הזאת שבאים עליו והוא מתגבר, נלחם בהם, אני לא רוצה, בוכה, הולך לשם. שימו לב, על ידי זה הוא זוכה לתיקון הברית, ועל ידי זה אדם יכול להיות שיהיה מציאות שיזדכך הקול שלו, אומר רבנו בתורה הזאת, ועל ידי זה הוא לא צריך אפילו לפעמים להתפלל. אם יש אומה, איזו אומה שמצהירה לעם ישראל, הוא רק ינגן את הניגון שלה, את הניגון של האומה הזאת. והשם יתברך כבר קולט מהניגון שהוא מנגן של אותו אומה שמצהרת לעם ישראל, מיד בום, הוא משבית אותם. על דעת רבנו הקדוש, לדוגמה, לי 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 יא לי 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 נשמות טהורות, בעיקר התיקון באמת, חבר'ה, נשמות טהורות, וזה כל העניין של בעל שנות בכל אדם בעולם.
אומר רבנו, עיקר המרירות הוא כשאדם מסופק בדבר. כולנו מלאים עצות, אחי. מלאים עצות, כל היום יש לי מלא עצות בראש. אני לא יודע מה לעשות. ככה. והוא כבר התחתן, הוא לא יודע מה לעשות. להתגרש, להתחתן. אתם יודעים, כולם אותו תיקון. זה. מה נלמד? זה או זה? אני אתבודד או ילך למקווה? כל היום מלא עצות. אומר רבנו, בעיקר המרירות שרוצים לרפות את הבן אדם, תקשיבו טוב, שהוא מסופק בדבר ולא יודע להשית עצות בנפשו איך להתנהל, ובפרט בעיקר בעבודת השם, אשר זה עיקר התכלית והסוף של האדם, וכל אחד יודע שאין שום תכלית בעולם כי אם לעבוד את השם כל ימי חייו, אבל זהירים שיודעים עצות אמיתיות איך להתנהג בכל דבר, באופן שיזכה להיות איש כשר באמת, אחי יקר. בתורה היום אתה לא יכול להכיר את השם מהתורה, אני יכול לדעת מה לעשות מה לא, אבל אחי, אחד כמוני להכיר את השם, רבנו אומר תורה זין, תקשיבו טוב. אי אפשר לבוא, כן? עיקר הגלות בחסרון אמונה, אי אפשר לבוא לאמונה אלא על ידי אמת, אומר רבנו. אתה רוצה אמונה בשם באמת, חייב לבוא לאמת. אי אפשר לזכות לאמת, אומר רבנו, רק על ידי הצד הצדיקים האמיתיים. ויש צדיק רבנו אומר, שהוא נקרא, כי רבנו אומר שהאדם מקבל עצות ממישהו, מה הוא מקבל ממנו זרע. רבנו אומר, בגלל זה, העצות של הרשעים מולידים ניאוף של נשמור. כן אומר רבנו הקדוש, אולי תשאיר פתוח, אחי יקר, למה יש פה עדים חבל על הזמן. וואלה. אתה מזגן מאוחר. לא, גם אני. אומר פה רבנו, אי אפשר לבוא לדעת, יש צדיק שהוא נקרא כולו זרע האמת, שימו לב איזה מילה. מה זה כולו זרע האמת? שהעצה שלו, אומר רבנו שאתה מקבל עצה מישהו, אתה מקבל מהקריות. רבנו יש צדיק יסוד עולם, שהוא עלה למקום הכי גבוה בעולם. רבנו אומר בכל פעם שאני פותח את הפה למקום שאף בריאה לא הייתה ולא תהיה ביאת משיח. מה זה המקום הזה? זה המקום מעל הצילות ששמה אין חלוקת העצה. שם יש עצה אחת. ומשם רבנו עכשיו הוא בשלשל לך עצה לעולם הזה, לתוך המחלות נפש שלך. ואם אתה עכשיו מקיים את העצה של הצדיק, אומר רבנו שזה נקרא כולו זרע האמת, על ידי זה אתה זוכה למה? לאמונה בשלמות בהשם יתברך. כי העצה שלא מביאה אותי לאמונה היא לא עצה בכלל, אחי. אתה יודע כמה עצות יש? היום רצחו את כל העולם, אחי, כל אחד שרוצה משהו מולבל, יאללה, לך לרב. כולם רוצים כן, לא שחור לבן, זה לא עצה, אחי. זה לא עצה, נשמה טהורה. כי יכול להיות עכשיו שאתה צריך לעבור מרירות כזאת בשביל לקבל רפואות והשם אוהב אותך. עכשיו כל אחד בא ומחפש יועצים, אתה יודע, זה כמו אחד, יאללה, כי אני לא יכול להסביר את זה, אחי. אתם מבינים אותי, זה הכי כיף. אתה יודע, זה כמו אחד, כן, בא, אבא ראה את הילד שלו, אתה יודע, הולך לעשות משהו שהולך כל החיים לסבול בשביל מה שהוא עושה. ואבא בא לו, נתן לו סתירה, אמר לו, תשמע טוב, תראו את הסתירה הזאת, זה קצת מה שיכול להיות לכם להמשיך מה שאתה עושה. הילד ההוא הלך לחבר של אבא. בוכה, אל תשאל מה קרה, אבא הביא לי כפה. מה אתה אומר, אל תדאג, יש לך עצה? אמר לו, כן. מה טוב? אמרו, מה הביא לו? קסדה, שריון. וואלה, כאב הבא, רואה את הילד שלו יושב בבית עם קסדה ושריון. אמר לו, מה זה זה? לא, חבר שלך הביא לי, אתה יודע, שהכפה, לא... זה חבר שלי. שאדם בא לך, שמע, בוא תכף סגולה, אחי, שומע? איך שאתה יוצא מהבית, שזה, שייך בשלום בית, מה תגיד? ובפרנסה, אחי יקר אהובי, רגע, מה אתה רוצה? לקחתי את הבורא עולם או לא? אתם לא רוצים לסבול קצת? אומר רבי נחמן, תקשיבו טוב, אומר רבנו הקדוש, לפעמים אדם שלא רוצה לסבול מעט, צריך לסבול הרבה. כי אומר רבנו הקדוש, שהאדם עכשיו בא המלאק ואומר לך, תראה מה השם עושה לך, ואז אתה אומר בעצם, באמת קשה לי, באמת. למה אתה לא מאמין שהמרות הזאת זה בא לרפות לך את הנפש, השכל? ואז אתה הולך, אומר והמלאק, מה הוא רוצה? רק דבר אחד.
תבעט במרירות הזאת שהשם אמר לך, תעזוב את המניות. היי! רבנו אמר להתבודד. אתה יודע, כל התבודדות אתה חייב לעבור איזה מרירות אחת. לפעמים. כי אתה עכשיו יעבור עכשיו, זה את הכל, וואו, זה אתה יודע, הכל פסיעה, עכשיו אתה יודע שאתה עכשיו מסתכל על השעון. זה רפואות! כי כשאדם מתבודד הוא נאכל למהות האמונה. עכשיו אם אתה לא תסבוד, תגיד מה קשה לי, רק שיפתח לי אני אעבור, אתה לא תהיה בריא בחיים שלך, אחי. הבנת? ואז המלך בא לבן אדם ואומר לו, שמע, זרוק, תראה מה אתה עושה לו, זרוק, תבעט בזה. ואומר רבנו, אם הוא בועט בזה, כי מה אמרנו בהתחלת השיעור? השם לוקח את החטאים שלו, זורק החוץ, למה הוא לא יכול לשפוט את המרירות. ואז אם אתה בועט באקמול, באקמול, הוא אומר, מחזירים לבן אדם כל מה שהוא היה צריך לסבול באמת, ואז בוודאי הוא לא יכול לעמוד בזה. אבל אומר רבי נתן, שימו לב, תן לי עצה איך להתנהג פה להיות איש כשר באמת, לא אומר לי. ציירו לי את התורה, כאילו זהו, מה זה התורה? איזה יופי, כן, עכשיו בתורה, כאילו את התורה, לוקחים אחרי נלחם, לא תשמור את העיניים, בא, לא ללחוץ את הכפתור, מעכשיו אנחנו נשמור את העיניים. לא לשקר. C1 פלוס C2, סתם לא משקר. ככה עבדו על כולם בעיניים, אוי, זה צדיק, אחי, זהו מכה אחד, אני קודש קודשים, לא משקר, לא מדבר, לא אומר שום דבר, יושב. זה עצה של נחש. זה עצת הנחש. הנה בואי תראי, לא קורה לך כלום. רבנו רוצה להביא אותך למציאות שמה שהבן אדם מתקן בשורש שלו את האמת באמת, אחי. יש אדם לפעמים, אחי, הוא לא מדבר, הוא למד איזה דיבור יפה, אשריך. הוא לא מדבר, הוא למד. אבל בפנים, אחי, יש כלב לא נושך, אתה יודע. למה יש לו רסם, אחי. תראו לו את הרסם. או שהוא בפנים נשאר נושך. יכול להיות שאתה עכשיו עושה איזה משהו, זה עדיין מידה חיצונית. בפנימיות, עוד לא תיקנת כלום, אחי. אתה לא מדבר לשון הרע, אבל אתה הכי מקפיד על כל העולם. וואו, איזה הקפדות על שם בלילה, אחי. אתה מבין? כי יש תיקון בשורש, וזה עצת אדוני לעולם תעמוד. יש עצות של הצדיק האמת, שאתה מקבל עצה שרבנו אומר לך התבודדות, זה עצה שתביא אותך לאט לאט. כן, תחילתה ניסורים, סופה שלווה. לבסוף אתה תראה לאן תגיע, אם תרבה בהתבודדות, תסבול את הבריאות המעצית, תסבול אותה, אומר רבי נתן. ועל זה צעק דוד המלך עליו השלום, עדנה אשית עצות בנפשי, שימו לב, דוד המלך, כן? עדנה אשית עצות בנפשי, יגון בלבבי יומם. דוד המלך, כל היום צועק לשם עוד כמה עצות, בורא עולם יש לי, תעזור לי. אתה מפחד, דוד המלך צעק, אתה תצעק. ומי שרוצה לחוץ על חייו לחנות בעבודת השם צריך לסבול מרירות גדול. קודם שזוכה לעצה אמיתית כראוי לו באמת לפי בחינתו. תראו איזה דיבור, חבר'ה, תראו דיבור. נתן, תקדק. כראוי לו, עצה אמיתית. כראוי לו? לא. באמת? למה? תגיד עצה אמיתית, מה עכשיו רבי נתן? לא. כראוי לו באמת לפי בחינתו, כי העצה של חבר שלו לא בשבילי. יש אחד שהוא צריך לזוכר לו השם, ויש אחד עכשיו בשבילו בשמחה עם השם מפחד, צריך עכשיו לעשות, אחי, לשים איזה ניגון, אחי, להשתגע. יש אחד משקל השם לא צריך לעשות משהו תמיד. איזה מעשה משוגע בנקודה שלו, אתה מבין? עכשיו זה אני לא יכול לדבר מזה הרבה, למה אומר רבי נתן כעצה אמיתית, זה רק תפילה וצעק על השם. תן לי עצה, תקרב אליך. יש הרבה עצות, בגלל זה רבנו רק מרמז לך איך להתקרב, שאסור לגעת ביהודי, תיזהר. אתה אף פעם לא יודע איך יהודי מתקרב לשם, אבל עושה הכי נחת רוח לשם יתברך בשמיים. אז ככה עבדו על כולם, כאילו כולנו עכשיו מפעל של פחיות קולה. כולם אותו דבר, שעושה תורה, זה שבת, תורה, זה, לא. כל יהודי הוא תורה. כל יהודי יש לו דרך מיוחדת בעולם להכיר את השם יתברך עם התורה. אבל, אל תיקחו את הנקודה הזאת. כולם אותו דבר, ואז כולם לפי הפרט, אתה מבין? איפה זה מתחיל? אתה בא בן אדם, הלך, התבודד, הלך, באמת פתח את לשם יתברך, אחי, את הכל. עבר עליו מה שעבר. נרגע לו הנפש, הוא נכנס לבית המדרש, פתאום הוא רואה מישהו לומד ככה. אבא אומר, ואז הוא אומר, יאללה, איפה אני, אחי? זה שכל מעוות, אחי. מה שאתה יכול להתקרב מהמקום שלך, הוא לא יכול להתקרב עוד 1000 שעות. וככה אנשים מסתכלים אחד על השני, וזה לא עצה אמיתית. כי עצה אמיתית! זה כל אחד והתיקון שהשם נתן לו. כפי האישה, הילדים,
תיקון שלו מיוחד, עכשיו שאתה, איך כולם נופלים? הוא מסתכל על ההוא, מסתכל על ההוא. לא, אחי, לא. כל אחד יש לו שביל אחר בעולם, אחי. ועצה אמיתית לקבל אותה זה רק הצדיק, והצדיק הוא מזריע לך בעצות שלו, שאדם הולך ומאמין ברבנו, אז הצדיק הוא מזריע לך זרע האמת, כולו האמת, שעל ידי זה אתה לאט לאט תתחיל ללכת לשם, ואתה פתאום מתחיל להיות תמים, אחי. אתה לא מתבלבל באנשים. אתה מתחיל לקלוט את החרטות. זה רבנו, מה נעשה? זה בלאומה פתאום מתחיל לקרוא זיופים, אחי. הוא לא זיופים. הוא באמת לא זיופים. רבנו אומר לך, שמע, עזוב, שחרר. זה כעצמך. יש צדיק שאתה מתקרב אליו? יש צדיק יסוד עולם. למה הוא נקרא יסוד עולם? שממנו נמשכים 4 יסודות. אש, רוח, מים, עפר. וכל המידות שיש לי בעצם, המלחמה בנפש זה המידות. יש לי אדם מים, כאבת ניוף, היא גורשת אצלו יותר מדי. יש לך אש כעס, הקפדות, עפר, עצבות, מראה שחורה, כל דבר. עכשיו כל מידה, אני צריך טיפול בנפש, אני חולה נפש, אחי. עכשיו אדם מתקרב לצדיק, מה קורה לו? חיבו טוב. אומר רבנו, נפתחים לו, למה? הצדיק יסוד עולם. לא רוצים 4 יסודות, נפתחים לו עיניים לראות איפה הוא אוחז ב4 יסודות, יש רוע עפר, כתוב, היו עיניך רואות את? שימו לב. מה זה? מה נעשה? מה אחי? מה נעשה בסוגה שלי? מי זה מורי? מי זה? אני אוהב את כל הצדיקים שאומרים, מה? לא בא לי. שים תמונה, את התמונה שלך בסוכה, אחי. מה קרה, אחי? למה עובר עליך? והיו עיניך, שימו לב, תקשיבו טוב. והיו עיניך, עין, רואות, רש, את, א', מורך, מ', אש, רוח, מים עפר. מי זה מורך? הצדיק שממנו נמשכים 4 יסודות. אתה תתקרב אליו, הוא ייתן לך להסתכל, פתאום אתה רואה את הזיופים שלך, את השקרים שלך, וזה טוב, אחי, אל תיבהל, בגלל זה אנחנו חזיק לנו הרבה. אתה מתקרב אליי, אתה זוכה לאמת כזאת, פתאום אתה תראה כמו יצא לך פריחה של שקר. לרוב האמת שקיבלת, עכשיו הכל, קיבלתי אמת, עכשיו מה אתה חושב? לא קיבלת אמת, אתה יכול להחליק זה? בואו תראו רבי נתן. תראו איך רבי נתן לוקח דיבור של רבנו, תסתכלו בלקוטי תפילות, זה התורה שאמרנו עכשיו, נכון? תראו איזה יופי, תסתכלו. תראו מה זה. כן. תראו. מה אמרנו שחל לסבול מרוצה, נכון? תראו איזה יופי, תראו רבי נתן עושה. באמת. ריבונו של עולם, זה הצדיק שתמיד מקבל, ולפי בחינתו יצא מהצדיק, מהרוח הקודש שלו, הוא יודע, רבנו גילה תורה, אבל עכשיו מה אני? בואו נראה. ריבונו של אתה, אם אפילו תשליך אחרי גביך כל החטאים שלי, אומר רבי נתן, והעוונות שלי, כאשר אתה מתנהג בגבולותיך ברחמים, ולא תלביש רפואתי כי אם ראות מעט במעט. נכון? גם כאן אי אפשר לסבול כלל. אתה מבין מה זה רבי נתן? הוא לוקח דיבור של רבנו, הוא לא נבהל, הוא לוקח אותו כי הוא מבין עכשיו הצדיק מרמז לי להוריד עוד את הרחמים של השם. כי לפי עוצם ריבוי המרירות המוכרח רפואתי, ריבונו של עולם, לפי עוצם חולי נפשי, אי אפשר לי לקבל לסבול אפילו חלק אחד מאלפי אלפים ריבי רבבות מהמהירות המוכרח רפואתי. לפי עוצם חטאי ועוונותיי שהם מרובים, כי אתה חשקת נפשי משחת, עזרת לי, והשלחת אחרי גביך כל חטאותיי, ולא הלבשת את השלום ברפואה שלי, כי אם במרירות מעט עם מעט, עכשיו רוצה שיהיה לך שלום, שתהיה צדיק, תתגבר על המידות שלך, אז חייב מרירות. אז הוא אומר, אם מרירות מעט וכפי יכולתי, ואף על פי כן, בורא עולם, גם זה המעט מרירות קשה לי לקבל ולסבול. כי לפי עוצם חולי וחלושותיי, מכות נפשי אנושות מאוד, פיזור דעתי, אי אפשר לי לסבול שום מרירות כלל. לא נחשב כאילו, אתה בועט? לא, הפוך. אני מתפלל על האמת שלי, קשה לי, תן לי כלים. הוא אומר, תן לי כלים עד שיסבול. אתה רואה שרבי נתן לא עבר, תקח לי תרופה, כל העולם עליו. מה הוא מקבל מהתפילות האלה? שמהמרירות עצמה, הוא אף פעם לא יודע מאף אחד, רק שלום הוא מקבל. הוא רק הולך עם השם, הוא לא זז מהאמונה. הפוך, הם מאמרים אותו, והוא כותב לנו דיבורים לעוד 200 שנה שאתם תשבו פה ותקומו. רבי נתן לא פחד, אבל הוא ידע להוריד את הרחמנות של השם למטה. שניתן לי כלים לקבל את המרירות הזאתי, קצת. כי לפעמים תמיד אדם יכול לבוא לבעל גדול, דיבור של רבנו, הנה יותר אתה לא מקיים אותו, אתה מבין? תראו איזה יופי. איי, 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 איי.
וידוע מאמר רבותינו ז"ל, בדרך שהאדם רוצה ללך, ומזה באים כל העצות המקולקלות, שימו לב, עצות קולקלות, יש עצות מקולקלות, חבר'ה, שנדמה לו כי מעט השמן, או שהצדיק יעץ לו כך. הופה, אתה יכול לבוא לרבנו, או אתה יכול לבוא לכל אחד. ואתה מכיר את זה, יש דבר עכשיו, בא למישהו שבא לי, אני יכול לתת למי שאתם רוצים בדור, למי שאתם רוצים, כן? ואני אתן לו לתת לי תשובה, בדיוק כמו שאני רוצה. בדיוק. אני אגיד לו דיבור כזה, שהוא זרום, תקשיבו טוב. ובאמת הכל ממנו בעצמו, לא מהשם העצה שהוא קיבל. למה? שנאמר איוולת אדם תסלף דרכו, כי כמו ששואלים את הצדיק, כן הוא משיב. רבי נתן בא לרבנו, אמר לו רבי דוד צבי אורבך, חותנו, רוצה שיהיה רבי נתן רב, אבל זה הערה גדולה. אז הוא בא לרבנו, אומר רבנו, רוצים שאני אהיה רב. נו, מה הבעיה? רבנו יודע שכל העניין שלו תלוי ברבי נתן, מה זאת אומרת? לא יושב מעליך כרבי נתן, רבנו יודע. נו, מה הבעיה? תהיה רב, מה אני רב? תהיה רב. הוא אומר לרבנו, רבנו, אמיתי? רבנו, אמיתי. ואתה בא לצאת, אחי. ואתה בא לפתח, הוא נהיה לדלת, הוא חוזר חזרה. הוא אומר לרבנו, רבנו, אמיתי, אמיתי? והוא לא אמיתי, אמיתי שלו. כמו שאתה שואל את הצדיק, ככה הוא מחזיר לך תשובה. מה אתה רוצה? רבנו, אני חולה, אני חייב סטלות כל היום. לך, אין בעיה, תהיה בסטלה כל היום. אין איש בעולם. רבנו, אני אוהב זה! אין בעיה, אין איש בעולם, הייתי כאן. צריכה מגנום. רבנו, מה האמת באמת? עד מתי? רבנו, אני באמת רוצה לעשות את זה. אני באמת רוצה את השם. אני באמת רוצה להתבודד. אני באמת רוצה להתקשר באמת. מה אתה באמת רוצה? וואו, מה הוא נותן לך רבנו, אחי? איזה אמת כזאתי, אחי. הוא ייתן לך עצה כזאתי שלא, איפה שתלך בעולם, לא משנה מה יהיה, אחי. תמיד אתה לא תעזוב את השם יתברך. אבל מה? כמו שאתה רוצה באמת. זה עצה, תראו זה עצה. יש יותר מרבנו קרב אותנו לשם יתברך בעולם, אחי? אני אומר, להיות אמיתי. אמיתי! להיות אמיתי, לא אמיתי, אמיתי זה להגיד לשם יתברך את החרטות שלי, אחי. כי השם יתברך אוהב את האמת הכי גרועה יותר מהשקר הכי יפה. ריבונו של עולם, עד מתי אני אוהב את כל מה שתעשו לי? מה אתה עושה את הצדיק? בוא לשם, פתח את המוגלה, אחי, אתה רוצה להיות בריא? בוא עם הבריאות שלך, פתח אותה לשם. בורא עולם, אבא! ככה וככה, תעזור לי! בסדר, פתחת את זה? זה עצמו כבר, זה מה שאתה רוצה את האמת. מי שלא רוצה את האמת הוא מחרטט, הוא אומר מה שהוא רוצה, הוא רוצה לשם, תבין, הוא לא... כאילו, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא גדול, אבל אתה יודע, הוא לא מבין בשידוכים. הוא לא מבין בפרנסה. שלום, כן? אז זהו, כאילו לא בא לידי, ככה עולם תחכו מהשם. כאילו לא תגלה לדעת הצדיק בעולם. אז מה יש לך תאוות ממון, רבינו אומר? עוד תגלה שם את האמת? עדידה, בטח. אז מה, אתה רוצה להסתובב את כל העולם, כן? ולקחת עוגה מרובה, ויש לך תבנית עגולה, ולחתוך לה את הפינות אח שלי, ולהכניס אותה בכוח, ושיצא לך עוגה בדיוק מה שאתה רוצה! או שאתה רוצה את האמת באמת, אחי! וואי, איזה מעלה זאתי בשמיים שיהודי בא לשם יתברך ואומר לו, ריבונו של עולם, הצילני נא אבי, אני רוצה אותך, אני רוצה אמונה, כמו בעל שם טוב אני רוצה אמונה. אבא, לכל באמת מה אני? גרוע כזה, לא ראוי כזה, אבל בורא עולם אתה גדול כזה, שכמה שאני גרוע כזה, דווקא אתך כדי כבודי. שאחד כמוני תיתן לו, למי תיתן? רק לצדיקים? איזה דיבורים האלה, אחי. רבנו אומר, הלוואי כל ימיו של הבן אדם יזכה להגיד דיבור אחד של אמת לשם יתברך. למה? בא הדבר בגלל שהוא נותן לו להיבהל. היצר המפחיד את הבן אדם, הוא מפחד להגיד לשם דיבור של אמת. הבנת? אבל כן, מי שרוצה לחוץ על עצמו באמת צריך לבקש מאוד בתחנונים רבים את השם יתברך ואת הצדיקי אמת, שישימו ליבם היטב על מה שנעשה עמו וירחמו עליו באמת.
באופן שיתנו לו עצה אמיתית שיצליח על ידה לנצח, אחי, לא פה. לא פה. יש פה עצות הכי משחת. בעולם הזה, תשכחו את העולם הבא בכלל, אחי. אני אשמור תורה. סבבה. שבת. אשריך, אחי. אבל אני אעשה מה בא לי. אין בעיה, אתה תצליח. אבל זה עצה, היא לא נצחית. יש עצה אמיתית, אחי. ואם תבקש מהשם, הוא יעזור לך. אבל פשוט יודע שאתה מפחד מזה, אחי. הוא יודע את הבלבולים שלך. אבל כשאתה מבקש את האמת הזאת, היא באמת דרך האומץ. ייפתח לך כזה פתח של אמונה, איפה שסגרו לך את הפתחים של האמונה. כי איפה מה שאתה מפחד להגיד לשם יתברך, שמה, סגרו לך את האמונה, אחי. זה אמת. עיקר הישועה היא שלמות העצה. כשהשם יתברך מאיר עיני אדם ונותן לו עצה, נצל מציג עצל בגוף ונפש וממון. גם בממון צריך עצה בעולם הזה, ותן לי פתאום רעיון טוב, איך להביא כלכלה הביתה, פרנסה בנקל, בהרחבה, למה לא? וכן בספרי קבלה נקראים העצות ישועות. כל דיבור של רבנו זה ישועה לנצח, אחי. שימו לב, אומר רבי נתן, וזה מעלת האדם על כל המלאכים, כן מעלת הבעלי תשובה על הצדיקים הגמורים. מחמת שהתרחקו כל כך, כן בוודאי צריכים עצות גדולות עמוקות ביותר ישוב במקומות בגונים כאלה. הבעל תשובה, כמה שהוא נפל יותר, עכשיו הוא צריך הרבה עצות איך להתקרב לשם. הוא יודע את האמת, אבל אחי, איפה האמת ואיפה התנועות שלי? ואם אתה רוצה עכשיו שאני צריך תיקון כזה, לבוא לי כל פעם ערעור, אז מה, איך אני אתעורר, איך אני אתאושש? על כן אחד כזה יש לו עצות מיוחדות ופרטיות להתקרב לשם יתברך, מה שאף אחד בעולם לא יכול להגיד לו. אז זה רבי נתן אומר, ראיתי מדרש, תחזית שיר השירים, אומר רבי נתן שם מדרש כתוב, נבעת כתרצה, יפת כתרצה, שם הוא מביא רבי שאת רוצה, את לא צריכה. אומר רבי, אם אדם יש לו רצון אמיתי לאמת באמת, השם יתברך, הוא יבין מה לעשות לכבוד השם בלי שום רב בעולם. הרי לא שום דבר. אדם שיש לו התבודדות, הוא יכול להבין איך לעשות תחת רוח לשם בלי שום רב, כלום. רב, הלכה, עניינים, אין בעיה, תשאל, הלכה לא לזוז, רבנו אמר כמה שאפשר, נכשל, ואז זה השם. כמובן, אבל בעבודת השם, רבנו שם אותך עצמאי, נשמה טהורה, למה? שתוציא את ה... מה יש לכם? אתם קראנו עכשיו בשבועות. אומר, כתוב שמה, ובימים ההם מלך בישראל, וכל האיש הישר בעיניו. אז אומר רב רוחם בר נחמן, בימים ההם, אחרית, אין מלך בישראל, אין צדיק, זה הימים האלה, לא בגלל צדיק. כן? כל איש הישר בעיניו, לפחות אומר, אז שחררו את האנשים שיעשו מה שהם רוצים, למה תפסיד גם לשחק ביום? אל תלך לאומן, אל תלך לזה, תלך לרבנו, תשחררו! לפחות איש הישר בתרס, תנו להם לעשות מה שהם רוצים, למה אתם עושים את הכל אצלכם? והוא בא לאומן, אתה בא אחריו לאומן. כמו דו חיפת. עוקבים אחריו בציון. הוא יודע, משחרר אותו, זהו, נגמר. הוא משחרר אותו בציון, נגמר, הוא לא חוזר לו. הוא לא חוזר! הוא לא חוזר, אחי, אין מה לעשות! הוא גילה משהו יותר אמיתי! מישהו גילה לו שיש הקדוש ברוך הוא בעולם! מה קשה, אחי? פעם דיברתי עם מישהו על הבריא, אני מתעלק, בא, אתה מבין, היה לי איזה משהו כמו חלוק קטנה כזה, הוא בא לך, לפי אמרת דיבור התבודדות, בא לרב שלו, אמר לו, דע לך, בחיים לא גילית לי שיש שום בעולם. מה אמרתי לו, אחי? רבנו. מה זה נהיה אש לפיד? אש לפיד, למה? כי והאמינו באדוני משה עבדו, הצדיק, הוא באמת, העצה שלו זה עצת אדוני תעמוד. תמיד אמרו איתך מה זה עצת השם? שכל מה שעבור תלך לשם יתברך. לא מזלזלים באף אחד, חבר'ה, אנחנו חולמים את כולם. אנחנו רק מעריכים בעצמנו קצת. בסדר? כן, אומר רבי נתן, אומר רבי נתן, אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה נגד השם. אומר רבי נתן, מה זה הפסוק הזה? כל חוכמה וכל עצה, שאם היא לא מביאה אותך לשם, היא לא עצה ולא חוכמה, אחי. אין בה שום עצה. שימו לב, אומר רבי נתן, אבל מי שלא מחבר, הוא אומר, על כן מי שחס על נפשו בכל דבר שבעולם, שימו לב, מי שרוצה עצה אמיתית גם בעולם הזה, קחו מתנה, חבר'ה, נשמות טהורות. אומר רבי נתן, על דזה, הוא מחבר רק כדי שישיג על דזה תכלית האחרון, כדי שהשום הבא להכיר את דת אותו יתברך.
אז היה אף על פי שגם בעבודת השם יש כמה וכמה דרכים לפני האדם, בעבודת השם. באיזה דרך יזכה להשיג עבודתו בהשלמות באמת, כמו שנאמר, הורני אדוני דרכך, לך בעמיתך. האדם לא יודע את הדרך שהוא צריך גם בעבודת השם. תראה לי כמה צריך ללמוד, תהילים, נכון? כמה זמן ביום תהילים, כמה צריך, אני צריך ללמוד גמרא או לא בורא עולם? אני צריך ללמוד זה או לא? אולי כן, אולי לא. אולי צריך ללמוד יותר פה, יותר שם. כמה זמן צריך להתבודד? ריבונו של עולם, כמה זמן צריך לעבוד? עכשיו, אני לא יודע בדברים האלה, אני רוצה את השם. כי לפעמים הבן אדם מבולבל, אומר רבי נתן. כי יוצא בזה הרבה, אף על פי כן, אם עיקר כוונתו הוא באמת, תראו זה דיבור חבר'ה. לשמיים בכל דבר, כדי להשיג התכלית האחרון האמיתי הזה בכל דבר שיעשה. ובאיזה דרך שיתנהג בוודאי יזכה לתכלית הטוב. בלבד שלא אסור מדברי התורה הקדושה. וזה בכל דרכיך דאהו. אומר אחידה הקדוש, בכל דרכיך דאהו, ראשי תיבות בדד. עדי התבודדות אומר אחידה, אתה תדע מה השם רוצה ממך. בכל דרכיך דאהו, והוא יישר אורחותיך. שאתה תדע, תראו זה דיבור, זה פסוק. אם אתה תרצה באמת את האמת, שהשם אותך באמת, אל תפחד. גם אם אתה עקום, בסוף תבוא לאמת. אל תפחד, גם אם עכשיו אתה לא מתפעל בכוונה. גם אם אתה לא לומד תורה, אתה רוצה אבל באמת את האמת. אל תדאג, אתה תבוא לאמת. אם זה כוונתך באמת, לאט לאט תתמיד עם מה שאתה כבר התחלת, ואל תעזור. באמת אי אפשר להשיג שום מצווה שלמה, כי מבחינת תכלית האחרון, שהוא השגת השם בר שם כולו אחד כולו טוב, וכל העצות האמיתיות הנכונות משרים משם, וכן אי אפשר לקבל שום מצווה שלמה בזה העולם, שמלא ספקות חלוקת העצה, כי אם שפגשים העולם הזה לעולם הבא, שימו לב. אבל כשמפריד העולם הזה מהתכלית, אתה יודע, מפריד מהתכלית, כאילו אתה יודע, יש העולם הזה ויש השם. נכון? דבר בית כנסת, כיפה, שלך, יוצא אחי, כפי שהם קטנים, צריך להרביץ לי מישהו, שם את הכיפה אחי, תן לו 2, שם את הכיפה, סתם, אני צוחק, אבל יש דבר כזה בעולם הזה, אנשים. יש לנו גם קטעים כאלה, לפעמים אנחנו. כולנו, כן? אנחנו לא עכשיו, צריכים חברים, אחי, מה עכשיו? צריך לדעת, אין פה זה. אם יש קטעים כאלה, לא יודע. שם את השם, ואחר כך אתה יודע, העולם הזה, שחרר בורא עולם, תן לי, אני חייב פה. לא מכירים זה, אתה כאילו, בורא עולם, אתה יכול לבקש על סגרות העיניים שנייה? שמפריד, אומר רבי נתן, שמפריד את העולם הזה, חבר'ה, מהתכלית. אזי, עצותיו חלוקות לשתיים תמיד, ואינו יכול לתת שום מצב שכל יש אותם בחוץ, הם מתים, אחי. הם מלאים עצות, מפורקים. למה הם הפרידו את העולם הזה מהשם? הוא אומר, זה תמיד יהיה לך בלבולים, אבל כשאתה לוקח את העולם הזה ומכניס את הקדוש ברוך הוא בבלבולים שלך, גם אם אתה לא רוצה, גם אם זה שקר, אבל אתה משתף אותו, אחי יקר, כן, בחטאים שלך, ואומר לו, אבא, אני רוצה לצאת מזה. פעם, פעמיים, 3, 10,000 פעמים, אחי יקר, אתה לא יודע כמה הנשמות אתה מוציא מלמטה עם כל דיבור שלך. מה אכפת לך מה השם עושה עם זה? שום דיבור לנאבד. אתה תמשיך, אחי יקר אהובי, ותראה גם בעולם הזה בסוף, תקבל עצה בעולם הזה, עצה שלמה. גם בעולם הזה יש לו בית, הכל. אתה תדע תנהג בבית בלי שום נועצים. ורבי נתן, כי נמצא, מי שלא מכוון בשביל השם בא חזאי, אין שום עצה מועיל לו. והכל הולך אחר הכוונה, ואפילו בעבודת השם בעצמה לא באמת, הכל הולך הכוונה ורחמנא ליבא בהם. ומאחר שקמתו לשמיים לא גברמו אבותינו ז"ל, אחד הממית, אחד המרבה, בלבד. מה אתה רואה מפה? שאם הוא מכוון ליבו לשמיים, זה לא משנה מה אתה עושה לכבוד השם. כן, קח דוגמה, תראה איזה פירוש של רבי נתן. תגיד לי אתה, כתוב טוב מעט בכוונה, וואלה קצם חילה מבאסת פחד. אמיתי, מאכזבת אותי יצא. דיבור, נכון? דיבור שחזק, אני מכבד אותו מאוד, אחי. אבל יכול להיות שהיא לא עצה שלמה. שמעתי אני אומר לך למשל דיבור חזק. למה? היא עצה. אבל יכול להיות שההצעה הזאת היא מחמת שהיא לא נמשכה מתכלית, כי אני לא יודע איך להגיד את זה, תכלית, העולם העליון, זרע הקודש, זרע האמת. כי אף על פי שהיא אמת. היא אמת, אחי. בוודאי. אבל יכול להיות מציאות שעכשיו הבעל דבר יתפוס אותי עם העצה הזאת, ובגלל אח שלי, תשמע, שתקרב ותבוא. כאילו זה? אני כבר מתכנן לקרוא תהילים כבר 4 שנים.
לא אומר, מה אני אבוא על הדרך למור ספרתי לקחת את השם תהילים! אחי, וואלק היית גומר כבר אחי ספריות. אבל טוב מעט בכוונה, מהרבה שלא בכוונה, נכון? ככה רבי נתן, תראה איזה דיבור מהזרע כולו אמת, מחילה. יכול להיות שבדור שלהם, שאמרו את זה, הם גם היו אמיתיים, אבל זה היה מספיק לדורות שלהם. אבל עצה שלמי לדור שלי, אני צריך את הצדיק שעכשיו. עדיין הם צדיקים גדולים ואמיתיים מאוד, מי שאמר את זה. אבל לדור שלי צריך להיות רבנו. למה? תראו פירוש רבי נתן. טוב מעט בכוונה מהרבה שלא בכוונה. אומר רבי נתן, אתה לא יכול להגיע בחיים למעט בכוונה רק על ידי הרבה שלא בכוונה. הופה, אחי. זה ריקוד, אחי, זה ריקוד. זה עצה, אחי, שנותנת לי חיים. שימו לב, בתוך התורה, עצה, פתאום זה דיבור שמקרב אותי לשם. זה דיבור אמיתי, אבל עדיין זה משם מהצדיק הדור שמביא לשם רבנו, מגלה לי עצות כאלה, זה לא מקרב אותי. יכול להיות לפעמים יהיה לי כוונות, לפעמים שלא יהיה לי כוונות, מה? אז העצה הזאת היא עצה מבוררת, אחי. בשבילי, שאני חייב פה ספר עכשיו, הרבה בכוונה, הרבה בכוונה, נכון? עכשיו, כשאתה מתחיל ללכת עם רבנו, אתה תמצא בכל מקום, תפתח זוהר, אתה תמצא בזוהר עצות ישרות, להכל. פעם אמרו לרב ברוך מזיבוז, עליו השלום, שומעים? אמרו לרב ברוך, הוא היה בזוהר מאוד חזק. רב ברוך מזיבוז. אמרו לו, למה רבנו לא כותב? רבנו אמר עליו, מי שמסתכל על הנלבי שלו, יכול לזכור תיקון הברית. זה לא פשוט. אז הוא אמרו לו פעם, למה אתה לא כותב פירוש על הזוהר? אז הוא אמר להם, מי שכתוב פירוש על הזוהר? למה? בכל דור הפירוש משתנה. איזה דיבור, אחי. איזה דיבור! עכשיו, ראיתי דיבור בזוהר, שתף לכם. כאילו את זה שאתה בא להתבודד, נכון? עכשיו, אתה אומר, וואלה, לפעמים אני לא זוכר מה עשיתי, נכון? נכון? לפעמים אני שוכח, כל מיני דברים קטנים. מה? זה כל החסיד יש לו בלבול הזה. בואו תראו מה אומר הזוהר הקדוש, תראו מה מצאתי. באתי לכם איזה מתנה, אחי. איזה ממתק. ושמעון הקדוש. שימו לב. אומר דוד מלכה שב וגרמה בארבע אורחים. דוד המלך אחז עצמו עם 4 אנשים בעצמו. שב וגרמה בעד מסכנה. פעם הוא היה מסכן, בעד השם כמו מסכן. שב וגרמה בעד חסידים. פעם הוא אמר אני חסיד. שב וגרמה בעד עבדים. שב וגרמה בעד דינון מסר גרמן או שב קדושה. אלה שהם עושים את קדושת השם. כן? אני ואביון אני, חסיד אני. כן? בגיד יצטריך לברנש. הוא אומר פה רבי שמעון, תקשיבו טוב. בגיד יצטריך לברנש, לבן אדם. למה אמר שומרה נפשי חסיד אני דוד המלך? אז אומר פה רבי אלעזר, רבי שמעון, כן, רבי שמעון בזוהר, צריך האדם לה לשווה גרמי רשע. אסור לבן אדם להחזיק את עצמו רשע. אסור. אז הוא אמר, אני נפשי חסיד אני. אז הוא אומר לו שור, אז הוא אומר לו פה, אומר לו, רבי אלעזר, ויתמה, אם ככה, היא אחי. לה יפרט חטא או להאמין, בן אדם לא יגיד את העוונות שלו השם יתברך. למה באורגנה שעכשיו סיפר את העוונות שלו, את הרשע, נכון? הנה עשיתי ככה, נכון? אמיתי או לא? אמיתי? אז אתה אמרת לי לא עושה את הרשע, אבל אני עכשיו בעולם לך את האמת, אבא, שרפתי. רשע? אז הוא אומר פה, אז לא יגיד את זה. הוא אומר לו, תראו. אלא, לאו דרכי, אומר לא ככה. אלא כד יפרט חטאו. תכף שהאדם בא להגיד לשם יתברך את החטאים שהוא עושה, מיד ובשמיים נקרא חסיד. דעתם, למה למה הוא בא? לקבל תשובה. אפי גרמה, באותו רגע אומר, אפי גרמה מסית רבי שהוציא את עצמו מהצד הרע. דאהבה בתינופה דילה עד עכשיו הוא מתונף בצד שלהם. והשתה עכשיו, ידבק בימין העילה, תשגר עליה. אתה אומר פה, ולה תאמה דלה מקבל לקודשה בריחו, אל תגיד לי עכשיו שהקדוש ברוך הוא לא יקבל את התשובה שלו עד מה? עד יפרט חטאו מיומה דבר, שיגיד חטאים שעשה מישהו הקטן עד עכשיו, או שכל היום לפעמים שוכח. מה, לא יכול. נכון? השם זוכר הכל, אבל אני שוכח. הוא אומר פה, אנינון, איפה הם? מי יזכור אותם, אחי? גם ביום אנחנו יום אחד שוכחים מעשים. אנינון. התכסון מיניה, אומר רבי שמעון, שוכח. דלאחי דווקא, אלא לה יצטריך. הוא אומר, לא צריך לפרשה ברינון, אומר רבי שמעון בוחר, לא צריך להגיד השם, רק מה שאתה זוכר. והיא שווה ראותי בהו.
ואם מה שהוא זוכר באמת הוא יבקש מהשם שיוציא אותו, כל החורנים, כל מה שהוא פגם, כל הגלגולים שלו נמשכים אחר אלה שהוא זוכר. לקבל תיקון. יש דיבור כזה בעולם, אחי. דעת הנינן, הם בודקים חורי ביתה, אילאין לאלה, כן? אז חשבתי על זה פעם. אתם מכירים בדיקת חמץ? בלילה? נכון? אתה בא, עכשיו חמץ אסור במשהו, נכון? מה זה הדיבור הזה, אחי? חשבתם על זה? ריבונו של עולם, כל חמירה, תראה את הדיבור. כל חמירה, כל חמץ, דאיכא ברשותי, שיש ברשותי. אח שלי מה? דחמיתה, ולחמיתה. ראיתי? ראית? ראית, אחי? אמיתי או לא? ככה אומרים, אני לא יודע, אחי, מישהו מתקן אותי פה? כל חמץ שיש לי בבית, שראיתי ולא ראיתי. לא יודע דיבור הזה, אחי, ראית, אחי, מה? אולי ראיתי ולא ראיתי, לא יודע, לא יודע. רגע! יהיו בטיל ועוול כאפרא דארעא. איזה דיבור! איזה דיבור, אחי! יש לפעמים דברים שיכול נעלמים ממני ואני לא קולט עכשיו, הבא דבר בא לי עם הדברים האלה, לקח להכניס אותי לעצבות. אז בוא אני איתך מעכשיו יצר, בוא תשמע, מעכשיו אני אגלה לך סוד, שכל מה שאני לא עושה, כמו שהשם רוצה, אני לא רוצה את זה, ואני אתן לך ריקוד עכשיו, זהו, תעשה מה שאתה רוצה. תקשיב טוב, כתוב, אומר רבי שמעון, לא בודקים בבית בחורים למעלה. עכשיו יש כאלה, אתה מבין, מסכנים, אתה מבין, הם באים עכשיו, הם בודקים, עוד שניה נשרף להם הבית מהעין שלו, מהנר, אחי. איפה אתה הולך, אחי? כאילו השם עכשיו עם גרזן, אחי, מחפש אותך, אתה מבין? השם רחמן, נשמה טהורה וקדושה, תעשה את איפה שאתה יכול, אחי, תבדוק, לא יכול, תהיה שמח, שלא תאבד את התיקון, אחי. פתאום מישהו ייכנס לאיזה ערבר, אחי, מוגיע הביתה, אתה תרסס את כל הבית. אז אומר ברוך הבא אצל הכבד בדיק פום חסר, אומר רבי שמעון, זוהר אחי, זוהר כבד בדיק פום חסר, אומר רבי שמעון, אם הוא בודק כמו שהעיניים שלו רואות, עד איפה שהעיניים שלו מגיעות, לא צריך עכשיו לטפס על העצים, אחי, תירגע. מה די אחי לדווקא? כולה התמשך, כל מה שעכשיו עשית, הכל נמשך אחרי מה שאכלת, זה הכל נשמה טהורה. כן? ופרחי, בגלל כך אומר רבנו, כן, אומר רבי שמעון, לא צריך לפרט את החטאים ביומא דאבד, דינון חורב בתת התאים. מה, אתה לא תחפש בחורים את החטאים שלך, אל תדאג, מה שאתה זוכר תגיד להשם באח, גם אלה שאתה לא זוכר יבואו יקבלו תיקון. איזה דיבור, זה זוהר עם רבנו. פתאום אתה רואה? יכול לקרוא זוהר כזה, לא לקלוט בכלל את הדיבור. רבנו אומר, למה מברכים על בדיקת חמץ, ביאור חמץ? שמת לב בלילה? רבנו אומר שאתה בא לי בלילה תבדיק החמץ, ולבחר מה אתה עושה? ברור על ביאור חמץ, אבל אחי אתה אוכל חמץ עדיין עד הבוקר, נכון? ולמחרת אתה מבאר אותו, אז למה אתה לא בוחר בטלה? אלא אומר רבנו, תכף שאדם רק בודק את החמץ מיד הוא מבאר אותו. הבדיקה בעצמה שאתה בא לשם, זה הביאור, אחי, השכל. מה זאת אומרת? באתי לשם לעשות בתשובה, עכשיו אתה חושב שאתה יכול לדקה עכשיו בכלל מהכל? לא, אני רוצה כבר אתה מבאר הכל, אחי, רק עכשיו יש לך תהליך של מרירות, שאתה חייב לעבור בשביל תשובת המשקל, כי השם עכשיו אחד ברגע אחד להוציא אותך מעט בכלל צדיק בשנייה אחד. רק עכשיו יש לך תיקון לבירור כזה. אז אומר רבי נתן, שימו לב. וגזר בעל, הנה, הכת תחית אחרון שתחית כל התחליטים, שם מקור שורשי כל העצות. על די זה, אומר רבי נתן, משם הצדיק מוריד לך עצה, שרבנו אומר לך, למשל דוגמה, מילתא דשטותא, אחי יקר, לעשות בדיחות, שמח את עצמו, אחי זה עצה, שעכשיו נראית לך פה, כאילו, אתה יודע, זילותא. תמיד שתתהיה בשמחה, תראה לך יצא ממך איזה ליצנות. תמיד שתהיה בשמחה. אם אתה עצוב, הוא יתראה איזה ענב אתה, אחי. וכמה כאלה יש פה, אחי? תראו אותו, איזה ענב, אחי, מה ענב? הבן אדם עצוב, מת. רבנו אמר, הענבה זה לא כמו שהעולם חושבים שהאדם הולך עם הראש למטה. כי יכול להיות רבנו אומר, הענבה, שימו לב, דיבור של רבנו, יכול להיות שעכשיו אדם ענב, למה הוא ענב? כי הוא יודע שאצל העולם מאוד מגונה הגאווה, אז הוא ענב. נמצא, אומר רבנו, שהענבה שלו היא שיא הגאווה. כי לא בשביל האמת, בשביל אנשים. אז כשאדם מקיים עצה, וראיתי גם פסוק בתהילים, לא הצלחתי להבין אותו. אז כן, עם התורה הזאת, תראו איזה יופי. כתוב אומר דוד המלך בתהילים, עצתני תבישו,
כי אדוני מחסהו. מה זה הדיבור הזה? עצת עני, אתם מזלזלים בעצה של העני, תבישו. למה? כי השם מחסהו, הפוך היה צריך להגיד, לא? אלא, מי זה עצת עני תבישו? עני זה הצדיק יסוד עולם, שהוא בא עם כל העניים למטה. למה אתם מבישים את העצה שלו? למה אתם לא אוהבים אותה? למה כשהוא קיבל דיבור מרבה? אתה יודע למה? כי זה מגיע למקום כזה גבוה, כי אדוני מחסהו, כי העצה הזאת, מה מביאה אותך? שהשם יהיה מרסה שלך בכל רגע ורגע. בגלל זה בעולם הזה קשה לקבל את העצות האמיתיות. רבנו אמר עלי תפילה, כל דיבור של רבנו קשה לקבל. למה? כי הדיבור עצמו הוא בבחינת אמונה. רבנו הוריד דיבור לעולם. רבי נתן אמר, הקדוש ברוך הוא לקח את האמת, צמצם אותה, את האמת האמיתית, צמצם אותה, שימו לב למה עשה ממנה? אמונה. עכשיו מי שרוצה את האמת, הוא לא יכול לבוא לגעת בה רק עם אמונה. שהאדם עכשיו ירצה הכי יקר להתבודד, כי רבי נחמן אמר, אי אפשר להתקשר להתבודדות בעלה גדולה ולא מן הכל. אם אתה צריך עכשיו להתבודד ולראות מה יוצא לי עם ההתבודדות, אתה לא להתבודד בחיים שלך. כי התבודדות זה אמת כזאתי, שרק בעולם הבא בן אדם ידע מה הוא פעל. ובעולם הזה ודאי יזכה לאמונה, אבל שאדם מתבודד זה אמת כזאתי שהשם כיסה אותה באמונה, שהקליפות לא יוכלו לקלוט מה אתה עושה בהתבודדות. רבנו אמר על התבודדות, זה נתיב לא ידעו עית. עשית רעך אין הרשות לשמוע מה שאתה אומר לשם בהתבודדות. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, כשאדם מתבודד מפרש את החטאים שלו לשם, אומר רבי שמעון, אחרי 120 שנה אין רשות לבית דין של מעלה לדון אותו על אותו עבירה. למה? הוא דיבר עם המלך. מי יכול לדבר איתו? ספר לשם, השם רחמן, אחי. השם רחמן. שימו לב, על כן העצות נקראים רגלים. ההולכים על כיכר הילוך האדם בדרכי השם, הוא על עצות טובות. וזה בעצתך תלכני. פעם רבנו ראה בן אדם מתפלל, נכנס למניין, שומע? הוא ראה את החזן, אומר בהשכיבנו, כן, תקנו בעצה טובה לפניך, נכון? אז אומרים, זה כמו בן אדם בא פעם אחת לרבנו, אומר רבנו, אני צריך עצה. אמר לו, התפללת ערבית לנו? אמר לו, בטח. אמרת השכיבנו? כמה זמן אמרת? 4 שניות. אבל אמר לו, תראה, אתה מחכה פה יום וחצי, יומיים להיכנס אליי, ושהגעת לתקננו בעצה טובה לפניך, אמרת את זה בחצי שניה. אמר לו, כמה האדם צריך לבקש מהשם שהוא מגיע לבקש עצה? אתה גם צריך לדבר, עכשיו תעצור, כמה שאתה צריך, אחי? איך לצאת באיזו שמחה, איך לצאת מהשטויות שלך באמת, איך לזכות באמת לבחור באמת, איך לזכות להתקרב אליך באמת, אבא, איך יצא שיהיה לי פרנסה ואני שוכר ללמוד איתה גם, וצריך מלא עצות. איך עכשיו לדעת כמה ללמוד, מה ללמוד, מה מי? תקנו מצא לפניך, צריך שמה לעצור לי, תקנו עצה טובה. ולכוון שם, אבא, תן לי עצה, אני צריך עצה, תגיד עם הילדים, אני לא יודע. עוד שאני מחמיר, עוד שאני מקל. אולי אני תמיד מקפיד עם האישה. תן לי עצה איך נהג עם אשתי באופן כמו שאתה רוצה. כמה עצות אני צריך בעולם הזה? אז מה נשים? יועצים? נראו לנו את הכסף, אחי. היועץ, צריך יועץ בכלל, אחי. יועצים? כן. אנחנו כל יום בתפילה, כן? השם ישבתנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. מה זה יועצנו? החידוש שלנו. תן לי יועץ כזה כבתחילה, שכל הזמן יגיד להתחיל מההתחלה. אני לא רוצה אותו. שימו לב, חבר'ה! איזה דיבורים יש פה? איזה נשמות אתם, אחי? זה לא אני רק קורא, אחי. לא באתם אליי, באתם לרבנו. זה כפי הנשמות, הכיסופים שלכם, לא לכם, זה דיבור. עכשיו הקדוש ברוך הוא כותב ספר בשמיים, שיחת חברים. רבנו לוקח את כל השטויות מאיתנו. יש יצרה, יש ירידות, יש נפילות, עזוב, תשחרר, מה אכפת לך? תמשיך הלאה, אתה רוצה את השם, בסוף פתח לך הכל. שימו לב, פה זה דיבור, תלך איתו עם תורה, עם משהו, תלך, השם יפתח לך, תעזוב את השטויות, אל תיגע. אומר רבי נתן, שימו לב,
אומר צריך שמירה גדולה, העצות נקראים רגלים, והרגליים מה צריכים? שמירה, נכון? מה השמירה של הרגליים? נעליים. ושלא ישר לשום בעצות רעות של בני העולם, הרודפים אחר הממון. הופה, לפעמים באדם נמצא עם השם, מי מקלקל את הכל? באים לו אלה עם הממון, אחי. פתאום נפתחת לו אפליקציה, אחי. אלה קופצים לך כל שנייה ביוטיוב, אחי. אתה רואה שיעור? 10 פעמים. איך אתה לא עושה כסף, אחי? רק, אחי, תחלתם את הראש. שחררו אותי, הרב, כל שנייה, אחי. כן? מה, אתה מרוויח לך 10? אחי, מי מרוויח 10 בכלל, אחי? מה אתה מדבר? פעם ראיתי מישהו נותן את זה לשאלה, שומע? זה איזה דיבור, זה איזה סטרה אחת. אם אתה מרוויח, שומע איזה דיבור? אם אתה מרוויח רק 20, בקשה לך, אינו אחי, פירק את הצורה של כולם, אחי, זה סדרה אחת. תכירו, שלא תודה. אתה אומר, וואלה, איזה דיבור, אחי. איזה דיבור, אחי. זה יקח לך את הכל. זה ישאב לך את הצורה שלך. כשהוא אומר, רבי נתן, שלא שאל לך לשאול בעצות רעות של בני העולם. הופה, התקרבת לשם, עכשיו אתה שחברים. סבבה, יש חברים מהזה, אין בעיה, תכבד אותם, שלום, אחי, לא אותך, שתי נשיקות, להתראות, אחי, מה, אתה משוגע? מה אתה יושב לי איתם בקומונות? אלא העצות שלהם יקברו אותך חי, עם רבנו, תזהר. איזה עצות, אחי, תקשב. שלא ישר, הרודפים אחר ממון, ושאר תאוות עולם הזה, שהם אבן נגף, לכל הרוצים לכנוס בדרכי עבודת השם, כי רוב עצותיהם מקולקלות. ועל כן התחיל דוד המלך, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. למה הוא לא התחיל את המזמור? אשרי האיש אשר הלך בעצת צדיקים, כי אין עצת צדיקים ויש עצת רשעים. הבנת? אי אפשר. אתה לא יכול לקבל מרבנו כזה עצה מכבד וגם לשמוע לאנשים שזורקים אותך לעצות כל העולם של שקר. כי רבנו יביא אותך גם בעולם הזה, אל תדאג, שיהיה לך הרחבת הדעת וברכה טובה. אומר רבי נתן, כי ודאי אשרי לו שמי שגלת בעצת רשעים בשלמות, כי כמה אנשים נלכדו בהם כציפורים אחוזות בפח, כי כמו שעל ידי עצות לקדושה נתגדלה אמונה. תראה איזה דיבור, כמו שעל ידי אמרנו עצות לקדושה, רבנו אומר שיש מקום ששם גדלה אמונה. שומע? מקום, יש עולם שנקרא אמונה, ואנחנו צריכים לגדל את האמונה שלי. אמונה לא נולדים איתה, אמונה צריך להגדיל אותה, אחי. להגדיל את האמונה. כל התמודדות היא מביאה אותך לעוד אמונה בשם. מה, אז מה אם יש לי זקן וכיפה? היי! הלכתי היום ברחוב, ברור העולם הבא, ואני מחילה השם. לך את האמת? העיניים שלי כמו איזה שתי פרוז'וקטרים. אבא, בורא העולם. אורגנה לך בורא העולם? מחילה, שאני אומר לך את זה. וואלה, כן לי אמונה שאתה רואה אותי ברחוב. איזה דיבור אמיתי. מה כמות שלך? מה קרה? ירגילו אותך פה כאילו בית ספר לחסידים, אחי. קורס מזורז לאדמו"רים. לא רוצה כלום, אני רוצה אהבת השם, בורא עולם גלה לי עוד שקר. עוד שקר! אם אתה מבין שהשקרן, אדם אמיתי צריך לסמוך. למה? יופי בורא עולם. גלה לי עוד חרטות, יא רב. שאני ראיתי פה אותי לבורא, דיברתי, רציתי כבוד. פה הסתכלתי בורא עולם, אבא תודה רבה לך שאתה מבאר ממני עוד שקר. בגלל שלא יכול לסבול את השקר שלו, למה? כי הוא מלא גאווה, הוא לא יכול לסבול שהוא לא צדיק. יש לו רדיפה עצמית. כן. כן! אומר רבי נתן, כמו שעל די עצות טובות, אז אומר יש מקום שגם אמונה. איך מגדילים את האמונה? על די עצות. והעצות האלה באים על די צעקת הלב. ואם באדם יש לו חושך, אז יוצא מצב, למה בעל תשובה הם הכי גבוהים? למה? כי בעל תשובה יש לו מלא בלבולים, צריך עצות במרות שהוא עובר, כן הוא באמת צועק כל פעם לשם, אז הוא מגלה עצות ממקום כזה חשוב מלמטה, הוא זוכה ליותר אמונה בהשם יתברך. אז אם רק כרגע לרבנו, ותתקו לך את הצעקה, ואת העצה האמיתית של השם יתברך, ויתנו לך דרשות יפות, אחי, כן? ואתה תלך הביתה, מבטיח לך, כלום לא יצא לך. כלום! הנביא צועק עליהם, אומר רבי נתן, שאומר רבנו תורה כבד, בקוטר מורן, הנביא צועק עליהם, עדנה תלו אנשים וגם אלוהים, אתם מדברים לשון הרע על בורא עולם, אלה שבאים כל השיעור, אומר, הם יוצאים כאילו השם לא מבין אותם בכלל.
השם כאילו, אתה יודע, אתה יוצא מהשיעור, הרב צדיק, חבל מעני, איפה אתה משחרר? זה השיעור שאתה רוצה, זה שיעור, זה אמת? תן לי שיעור שחולה כמוני יכול להוריד אמונה באמת, כי במקום שלי שלפנתי השם ברוך נמצא. למה השם לא עושה איפה ואיפה, יתברך שמו לעד ויתעלה. ובמקום שלי הכי חשוב אני יכול לגלות עם דעת רבנו שם עצות, לצעוק לשם אבא תראה מה יש לי במוח איזה עצות, אני לא רוצה לחתום, נפלת, תקשיב לי לצעוק עוד פעם. אתה תגלה עצות כאלה, יימשך לך כזה אמונה, מה ששום צדיק לא נמשך לך. אומר רבי נתן. וזה פעם רבנו סיפר מעשר, שומעים? מעשר רבנו סיפר, מעשר מחסיד אחד, שהחסיד הזה היה אני. חסיד אבל. יש לו בבא ילדים, יום אחד הגיע לעיירה שלהם שמה, חוזה בכוכבים. כל מי שנכנס לחוזה בכוכבים, נכנס לחוזה בכוכבים, שומעים? כל מי שנכנס לחוזה בכוכבים, הוא בא, אתה תקבל עצה. באמת, הולך לו. יום אחד אשתו של החסיד הזה אמרה לו, בעלי, יש לך פעם אחת. מה יש לך חס ושלום, אני לא הלך לקליפה הזה. אבל אתה יודע, האישה יושבת על המוח, אז רבנו אומר, הוא לא רצה ורצה, ובסוף הלך. שימו לב, עוד פעם, חלוקת האמצע כל הזמן, שימו לב, לא רוצה, כל הזמן אצל נכון? שימו לב. הלך, אבל אני אכנס, נרגע את האישה קצת. אבל שמע, איך שהוא נכנס אליו, אמר לו, דרך הטעם בזל שלך, שתהיה גנב. אמר לו, מה? אמרו לו, דרך תהיה גנב, אתה תהיה חבל הזמן. הוא נתן לו דחקה בפנים והלך. הוא לא אמר אפילו לאשתו מה. רק בערב שבת היה כזה חיות מהשבת, בשביל שלך פתאום הוא נזכר מה הוא אמר לו, הוא דפק דחקה בשולחן. ואז אשתו אומרת, למה אתה צוחק? אמר, עזבי, לא, זה לא משנה, בסדר. למה אתה צוחק? הוא אומר, הוא לא רצה ורצה, ובסוף הוא אמר לה, הוא אמר לי שאני אהיה גנב, את קולטת את הקליפה הזה? אמרת לו, יימח שמו? על גופתי המתה, אני אמות, יענו מה? סליחה שלחתי אותך בכלל, בעלי, סליחה שלחתי אותך, יום אחד הילדות, עבור כמה שנים, גדלו, צריך לתת אותם, אין כסף, אתה יודע, שידוכים, היה אחד לעצמנה, אמרו לי, מצידי שתהיה גנב. עולה! מה, את מדברת? תחזיר פעם אחת, מה קרה? הוא לא רצה ובסוף הוא הלך. הלך 2 בלילה, הלך לחנות הראשונה, אמר יא אללה, רק 200. 200 שקל. עושה בחנות ככה, בידית, באמת, השותת שקל, הלך, יפתח לו הדלת, מסע, חבל הזמן, אחי. בא לקופה, רואה קוד. 48. נפתח! לוקח 200. ככה כל שבוע, לא רוצה ורוצה, הולך 200. עד שנהיה בלגן בעיר. נהיה שמועה, כל אחד הוא חסר לו 200, מה הוא 400, אחי. מה זה? מי שמע את זה? הגנבים של העיר. אמרו, זה חולה נפש, אנחנו כל הבילוש שעלינו רוצים לקחת שקל. זה מגיע לקופה, לוקח רק 400. היינו נתפוס אותו מזה, מפגר. כאילו עשו לו אמבוש 2 בלילה. חכים לו, הוא בא. הוא לא אח שלי, מה אתה מסתבך? מה, אתה בסדר, אתה? אמר לשמוע, אני לא גנב. הוא לא, כן, גם אנחנו לא גנבים. תשמע, למה? בוא תעשה פעם אחת מכה רצינית. מי, תסתדר, הילדים שלך, אמר להם לא, וזה אמרו לו, מה? שמע, המלך, יש לו חליפה. שמע טוב, כל יעלום, $1,000,000. הוא לא רצה ורצה, בסוף בא להם יד. לאט לאט, אחי. אמר להם מי הולך? אמרו לו, רק אתה, אחי, מה אתה מלומד בניסים, אחי. הוא לא רצה ורצה, הלך. עלה למעלה דרך השירותים, נכנס בפנים, עבר את השומרים, באמת, ניסה לו, הוא רואה את המלך יושם, נרדם, עוד ירדם, ומספר סיפורים של המלך, עושה לו המניפה, מספר לו סיפור, הוא נכנס, הוריד את החליפה למטה. בא למה לשיעור לא מתאים. אני חצי מקבל, ובחצי התחלקו אתם שתיכם, רבע. הוא לא מה, אבל אנחנו הבאנו את העסקה, אחי. אין, לא מתאים, אין.
אמרו לו, שמע, צריך בורר. אמר להם, מי בורר? אמרו לו, רק המלך. אמר להם, מי לך למלך? אמרו לו, אתה. הוא לא רצה ורצה, לא רצה, עלה אחי. עלה למעלה, הוא רואה את המלך כבר נוחר. לוקח את המלך עם העגלה שלו, ומספר סיפורים נרדם בכלל. לוקח את המלך, מעביר אותו לחדר השני, הוא אומר למלך ככה באוזן, מלך, יש לי סיפור, תשמע משהו טוב, מה קרה? פעם מישהו גונב לו נכתב בחליפה שלו. והם למטה רבים איתו, המלך, תגיד לי אתה, מי נראה לך? צריך לקבל יותר. המלך אומר, מה יש לך רק הוא חצי, והם זה, אמרו למלך, לילה טוב, המלך קם, אלו בגדים, אחי! אתה יודע מה הוא עשה? מספר סיפורים, עם פטיש בראש. הוא אומר לו, נשבע לך, כולו מפוצץ, לא אני, המלך! הוא אומר לו, מי איזה כל כך? וגם שואל אותי, אנו באוזן, מספר סיפורים, אין, מת! אין, אף אחד לא יודע מי זה. המלך מרוב שהוא רצה לראות מי זה יכול לעשות דבר כזה, אמר, תעשו קרוז. אם הוא בא, בן אדם, ואומר לי שהוא עשה את זה, מילה, מוכן לו הכל. כל יום הוא הולך בשוק והוא רואה את הקרוז, והוא לא רוצה ורוצה. והוא לא רוצה ורוצה, בסוף הוא הלך. אמר למלך, המלך, באתי, אני עשיתי הכל. אמר לו, תן בוסה אחי, בוא. באו לו השומרים של המלך, מלך שמחל על כבודו, כבודו לא מחול, אנחנו לא מחלים. תננננן, לקחו אותו, שמו לו שק שחור בראש, עשו שחור חבל תלייה. פתאום מישהו בא, מי בא? בא לו החוזה בכוכבים. לעמוד התלייה שלו, כולו עומד למות, חוט חבל תלייה, חליפה בבית, הכל. בא לו החוזה בכוכבים משק. פתח לו את השק, מלא נעליים קרועות. אמר לו, את כל הנעליים האלה קראתי עד שהבאתי אותך לפה. את כל הנעליים קראתי עד שהבאתי אותך לעמוד התלייה. רבנו מגלה פה סוד, חברים, שיש חלוקת עצה. עצה זה נקרא רגלין, והשמירה של העצה, מה זה? תפילה. אם אתה היית הולך לשם מההתחלה ומרגיש שאתה הולך בחרטות ומשתף אותו ואומר לו, אבא תציל אותי, אני לא רוצה, תראה לי מה האמת באמת. אומר רבנו, לקחו לך את הנעליים, קראו לך את התפילות, הלכת עם העצות שלך, אם הלא רוצה וכן רוצה, במקום לצעוק לשם ולגדל את האמונה, הלכת בסוף לדחי אל דחי, שם קראו לך הכל. כן, אומר רבי נתן, כי מי שחפש בעבודתו יתברך באמת חותר בכל פעם למצוא עצות כאלה בעבודתו יתברך, אזי חשכת העצה היא טובה. אומר מי שרוצה את השם שחשוך לו עצה זה מתנה מהשם. למה אחי? אומר אתה רוצה את השם? קח מתנה, חשכות עצה. למה? פתאום אין לך עצה עם האישה, אין לך עצה בבית, עצה פרנסה, אין לך עצה לעבוד השם. אומר למה? חשכות העצה היא טובה, כי די על ידי שנחשך דעתו ואינו יכול למצוא עצה לנפשו, ואינו יודע מה לעשות דרך להתקרב אליו יתברך, על איזה די הוא חותר ומתגעגע יותר, ומרבה בהפצרות ובקשות יותר להשם יתברך, שאין לו עצות עמוקות, אין לי עצה, אני לא יודע מה לעשות, כן? איך להיות בשמחה, בעולם אני יודע שזה טוב לך את האמת, אבל קשה לי, אני לא מאמין, אני לא יודע מה לעשות, אני יודע טוב, אבל בתור תוכי גם אני לא יודע, תן לי אמונה, קשה לי לעבור את זה, אני מתעצבן בבית, אני מתעצבן בזה, בעבודה, איפה ההתבודדות שלי, קשה לי, כל מיני דברים, אתה משתף את השם, אומר על ידי זה, השם מרחם עליו, מאיר עליו עצות עמוקות חדשות בכל פעם, שעל ידי זה די כאן מתבררת האמונה מחדש בכל פעם, שזה כל עבודת האדם הכי יקר אהובי, ברוך ה' לעולם. רבנו נגיד